בוקר טוב. איפה אתם? איפה אתם, אנשים? אחמד! מה שלומך? מה קורה? בסדר. חברים, אנחנו... סיימנו טיח. סיימנו טיח. יש לו טיפה תיקונים קטנים פה ושם. זה המשך עבודות גמרים של הטיח. לגמרי. ואנחנו לקראת... ריצוף. ריצוף. מביאים סומסום. מביאים סומסום. אנחנו היום יום רביעי. מחר מכניסים סומסום. מחר מכניסים סומסום. יום ראשון מתחילים לרצף. בעזרת השם. לפני הסומסום, חברים, צריך לעשות כמה בדיקות. קודם כל, חשמלאי. צריך לבוא, כמובן, לגלות את כל הנקודות בבית, בלי שום קשר. ובדיקה צמרת על הרצפה, לראות שהכל תקין והכל בסדר. גם הגז. אחד. גז, לבדוק צנרת שהכל תקין ולא נפגע שום דבר בטיח. אינסטלציה, אינסטלציה צריך להגיע גם לבדוק כמובן את כל הצנרת והכל תקין. המעבדה הגיעה היום, ראו שיש הכל. הכל, אישרו לנו להכניס סומסום. פיקס, אישרו לנו להכניס סומסום. אז כל התשתית סבבה לגמרי ואנחנו מכניסים סומסום. לפני שמכניסים סומסום צריך לבדוק גבעים. גבעים. יש לנו שטיחמוס. שטיחמוס. מה זה שטיחמוס? שטיחמוס, יש לנו דלת של הממד, היא נותנת לנו גובה של הרצוף. התחלנו את השטיחמוס, אם אתם זוכרים, הסרטונים הקודמים של השלט. כן. קו 0-0, סימונים, עניינים, ממשיכים עם השטיחמוס הזה. נכון. וברגע שהתקנו ממד, דיברנו על זה בסרטונים הקודמים. נכון. זה הגובה שלנו. זה הגובה שלנו. יפה. אנחנו מחברים את הלייזר לגובה, לוקחים מהממד. מטר. מטר. זה בעצם קו הריצוף שלנו. נגיד להם, לשם. שימו לב, עוד אם אתם רואים את הסימון של הגובה הירוק, מול ירוק. זה מטר. ניתן להם שבמטר יראו. בול, מטר. כן. בול. זה הסימן מטר, זה הגובה שטוחמוס. את הקרקע? כן. לקחנו לייזר לכל הבית. לכל הבית. גם פה יש לנו את השטיחמוס, סימנו אותו. כאן, אחד. רואים שהכל מפולס. כן, כשרואים את הקו הם נותנים עוד מידה. עוד אחד שיהיה לו, שאיש הסומסום ייקח מזה. בדיוק. מטר ושתיים וחצי, מטר ושלוש. בדיוק. הוא יתכנת, הוא חייב שיהיה לו מוכן. שים עוד אחד כאן, שיהיה. פנק אותו. פנק אותו, שבהרבה גם. אנו אנשים מפנקים עכשיו. אין מה לעשות. שלום. עוד מסומן גם פה. עוד אחד. יפה. עכשיו, לקומת קרקע מוכנים, בואו נעלה למעלה. יאללה. טוב. יפה. חברים. סיימנו מידות למילוי של הסומסום. יפה, לקחנו להם גובה מפה, דרך קופסת הביקורת. אנחנו מטר, זה בירידה מטר בשלוש. כן. יש לנו גבעים, האם הצינור הזה. שימו לב, חברים, אם יש לכם חימום תת-רצפתי במים, או כל מיני מערכות מתחת הרצפה. זה סומסום פעמיים. זה גם פעמיים, אבל גם הגובה, פה יש לנו בערך 15 סנטימטר סומסום, אבל אתם צריכים 20. היום, כשיש מערכות, צריך 20 סנטימטר מילוי, כדי שלחסות הכל, תשימו לב לזה, מאוד מאוד חשוב. נכון. גובה המילוי, ולשלב את זה כבר בתוכנית האדריכל מההתחלה, לחשוב על הדברים האלה. נכון. יפה. אז סיימנו את זה, סיימנו נקודות, שם, כאן ושם, הבית. בכל הבית, גם למטה. זהו, מחר מביאים סומסום. ממלאים. ממלאים. יום ראשון מתחילים לרצף. יום שני. שני. רצוף מגיע יום, יום ראשון, יום שני מתחילים לרצף. תענוג. יהיה תענוג, לא? בטח. חייב. חייב. אין עליך אחמד. בטוח מזה, תשאירו בטוח איזה לב. מעלק.